אז בגלל שהגלגל האחורי שלי כרגע בחנות אופניים מסדרים אותו כי יש לו שמיניות וחסרים לו כמה שפיצים ואני לא יכול להיקב, אז חשבתי שלמה לא עד שהגלגל יחזור, שזה כנראה יכול להיות אפילו כמה ימים, למה שאני לא אצלם לכם איך לעשות קרנק פליפ כמו שהבטחתי. בסרטון הזה אני אנסה לחסות כמה שיותר טיפים ודברים שלי עזרו ללמוד את הרגיל הזה, וגם יש לי כמה קליפים שלי עושה את הקרנק פליפ בכל מיני סיטואציות שונות, במקרה שתרצו לדעת מה אפשר לעשות עם התרגיל הזה ואיך אפשר לעשות אותו כמו שצריך. אוקיי, אז דבר ראשון, לפני שאתם מתחילים לנסות את הקרנק פליפ, יש כמה דברים חשובים שאתם צריכים לבדוק שהאופניים שלכם יכולים לעשות. דבר ראשון שאתם צריכים לעשות, שהשרשרת שלכם תהיה קצת משוחררת, לא יותר מדי, פשוט שהשרשרת משוחררת, יש אפשרות פשוט לעשות סיבוב שלם עם הפדלים אחורה, כאילו שהקרנקים מסתובבו סיבוב שלם. הכוונה היא שאם יש לכם פריקוסטר זה יכול להיות יותר קשה, כמו שלי יש, אז אתם צריכים שהשרשרת שלכם תהיה די משוחררת ואולי אפילו קצת הקרנקים. את הקרנקים שלי אני קצת משחרר בשביל שאני אוכל לעשות קרנק פליפ, אז אם מדי פעם הם משתחררים אני מתחיל לעשות קרנק פליפ. ואם יש לכם קסט שזה הגלגל שעושה רעש, שאתם צריכים לפדל אחורה, שאתם עושים פייקי, פחות או יותר שרשרת משוחררת ואתם מסודרים. אתם רוצים לנסוע במהירות נוחה, ברצפה שטוחה, לא רמפות, לא כלום. מה שאתם רוצים לעשות זה שיהיה לכם נוח להפריד את הרגליים מהפדלים. זה מה שאתם פשוט רוצים לנסוע, תקפיצו את הרגליים מהפדלים. אתם יכולים אפילו להשתמש קצת בכידון, אתם יכולים קצת להישען עליו, אפילו קצת להישען קדימה, ופשוט אם אלה הפדלים ואלה הרגליים שלכם, אז אתם רוצים שהרגליים שלכם פשוט תהיו רגילים להפריד את הרגליים מהפדלים, ותרגלו את זה שזה לא יהיה לכם מפחיד אחר כך אם אתם משווים את הבעיטה עם הקרנקליפ. יש זמן מסוים שבו אתם צריכים שהרגליים שלכם יהיו באוויר עד שהקרנקים חוזרים לרגליים שלכם ואתם יכולים להחזיר את הרגליים לפדלים. שאתם צריכים שבזמן הזה יהיה לכם נוח להפריד את הרגליים מהפדלים. אחרי שהתרגלתם להפריד את הרגליים מהפדלים ואתם רוצים את הזמן הזה שבו יוכלו להיות הרגליים לא על הפדלים, בשביל שהקרנקים שלכם יוכלו להסתובב, השלב הבא שאתם רוצים לעשות, בשביל שיהיה לכם יותר קל לבעוט את הקרנקים אחורה ולעשות את הסיבוב, אתם רוצים את הרגל הקדמית להרים קצת יותר גבוה מהרגל האחורית, אז הקרנקים שלכם בעצם יהיו בשיפוע אלכסון. ואז מה שאתם צריכים לעשות אחרי שאתם עושים את זה, אלה הקצות אצבעות שלכם, אז אתם רוצים שזה יהיה ככה על הפדל. את הרגל האחורית אתם יכולים להשתמש בו בשביל לדחוף למטה, אני לא עושה את זה, אתם יכולים פשוט להשתמש ברגל הקדמית בשביל לדחוף אחורה. אם זאת נגיד הרגל הקדמית שלכם, אתם רוצים להרים אותה קצת ואז לעשות עם הרגל ככה, ואז יהיה לכם יותר נוח לבעוט אחורה. אתם רוצים בעצם ללמוד קודם לסובב את הקרנקים, בלי לעשות בניות. אתם נוסעים הרגל הקדמית קצת יותר גבוהה בשיפוע, ואז אתם בועטים את הפדל ואתם עושים מין סוג של קפיצה כזאת, אבל לא בדיוק קפיצה, אתם פשוט מרימים את הרגליים שלכם שיהיה לה זמן לקרנקים להסתובב, ואז אתם צריכים לתזמן את זה. זה מין סוג של ניחוש כזה, אבל צריך לתזמן את זה שהרגליים שלכם יחזרו בדיוק בזמן. וככה אתם ממשיכים לתרגל את זה עד שנוח לכם להבין את התזמון של הקרנקים שהם מסתובבים ומתי אתם צריכים לתפוס אותם. זה הכל עניין של טיימינג בתרגל הזה. אז אחרי שנהיה לכם נוח עם זה, השלב הבא שאתם רוצים לעשות זה לעשות בניות. פשוט בזמן שאתם עולים למעלה, זה האופניים שלכם ככה, אתם עולים למעלה לבניופ, בזמן שאתם עולים למעלה לבניופ אתם רוצים להתחיל לבעוט את הקרנק אחורה, והרגליים שלכם בזמן הזה כבר באוויר, אתם לא רוצים שהרגליים שלכם יפריעו לקרנק להסתובב. אתם צריכים כמובן כל הזמן להיות מוכנים ולהסתכל על הקרנקים. אתם צריכים סוג של בשנייה הזאת של הבעיטה ובשנייה שהם מסתובבים, אתם צריכים לנעוץ מבט ואתם צריכים לראות לאן הקרנקים הולכים. ברגע שאתם רואים שהקרנקים שלכם באים להשלים את הסיבוב והפדל הקדמי שלכם כבר כאן, בערך שהוא מתחיל לעלות למעלה, זה מתי שאתם רוצים לשים את הרגליים על הפדלים. אני אישית עדיין תופס את הקרנקים שהאופניים נוחתות ליתר ביטחון, כי אני עדיין מפחד מהתרגיל הזה קצת. אם אתם מצליחים לתפוס את הקרנקים שהאופניים באוויר זה מצוין, זה אומר שיש לכם קרנק פליפ ממש טוב, זה אומר שיהיה לכם תוך שנייה ממש קל לעשות עוד תרגילים איתו. עכשיו, בעיות שיכול להיות שיהיו לכם
יכול להיות שאם לא תרימו את הקנק הקדמי יותר מדי גבוה, יכול להיות שאתם לא תרימו אותו בכלל, יכול להיות שאתם לא תקפלו את הרגל, ואז בעצם הקנקים לא יסתובבו, אתם סתם תרימו את הרגליים ואתם תעשו נו פוטר ואתם לא תגיעו לשום מקום. אז באמת חשוב לשים לב, להרים את הרגל הקדמית קצת יותר מהרגל האחורית, שזה לא יהיה שווה, שזה יהיה קצת באלכסון, זה יהיה קצת מוזר, אבל תתרגלו לזה. יכול להיות שאתם פשוט תיבעלו ואתם תניחו את הרגליים על הרצפה, זה בסדר גמור. יכול להיות שיקח קצת זמן עד שאתם תתחייבו ואז אתם באמת תשימו את הרגליים על הקרנקים, על הפדלים, סליחה. בעיקרון לא אמור להיות שום בעיות עם התרגיל הזה, אם האופניים שלכם מתופקדות כמו שצריך והקרנקים שלכם יכולים להסתובב סיבוב וחצי. אם אתם מנסים נגיד לסובב את הפדלים אחורה וזה כן עושה סיבוב וחצי ככה, זה אומר שאתם יכולים לבעוט באותו עוצמה עם הרגליים ולעשות סיבוב שלם. אפשר לשלב את התרגיל הזה עם כל דבר, אפשר לעשות אותו מגריינד, אפשר לעשות אותו ממנואל, אם אתם יודעים לעשות מנואל. אפשר לעשות אותו בתוך 180, יש אנשים שיודעים לעשות 180 קרנק פליפ. זה כמו 180 ברספין, פשוט במקום הברספין באמצע יש אנשים שעושים קרנק פליפ. אפשר לעשות אותו באינסוף דרכים. זה אני לא יודע לעשות. אתה יכול פחות או יותר להחליף ברספין כל דרך כלשהו, גם נראה ממש מגניב. אני חושב שמבחינת רוכבים מקצועיים כך רואים אותם עושים את התרגיל הזה, הם יותר מתמקדים בבר ספינס וטייל ויפס, כמו נגיד לואיס מילס לפעמים ראיתי שעושה קרנק פליפ, אז זה מאוד מגניב. ג'וני רייקס מפינד, אם אתם מכירים, הוא גם עושה דאבל קרנק פליפ ותרגילים שוגעים. אם אתם מוכשרים ויש לכם למידה מהירה וקליטה מהירה, אתם יכולים ללמוד את כל התרגיל פחות מ-3 ימים, 4 ימים. זה לא תרגיל שזה לא בר ספין או משהו שצריך ללמוד. אם הצלחתם לעשות קרנק פליפ בזכות הסרטון הזה, אז אתם מוזמנים לתייג אותי באינסטגרם אם הצלחתם, אני אעלה אתכם לסטורי. הסרטון הזה פשוט הוא להעלאת מודעות הקרנק פליפ, שאנשים יעשו עוד קרנק פליפ, כי אני אוהב את התרגיל הזה. עברתי הרבה קרנק פליפ בסרטון הזה, אבל זה הכל, מקווה שנהנתם ונתראה בסרטון הבא. תשכחו להירשם לערוץ ולשתף עם חברים, יש לכם חברים שעושים עם עוד קרנק פליפ. Thank you.